כי הרבה גברים נרתעים מזה, והנה אנשים כמו דן, שאני מאוד מאוד אוהבת ומעריכה. אז דן הוא חריג. כל גבר אוהב שהאישה טיפה מקנה לו, ואכפתית, ומראה לו ככה וככה, אבל יש הרבה גברים שהם כמו דן, שיספיק לו, שהאישה שלו רק תפרגן לו כל היום, ומבחינתו לא אוהבת אותו. בא לי להגיד לך משהו? מבטיחה לך שזה לא הסיבות. מבטיחה לך. לא נאמר פה שום דבר מהותי, אוקיי? אז מי? אנחנו נדבר רק בחוץ. שום דבר לא מהותי כאן. אין גבר שלא נעים שאישה מקנה לו. סבבה? עזבי אותך. בחייך. כל גבר שאמרתי לידו בחוץ, את יודעת מי, ואמרתי לך שמות חלק מהם, ואשכנזי הכי טהור, שאין לו את המזרחיות הארץ, את כל שהם כאילו כן נדלקים מאישה קנאית וזה. אני מדברת לך, הכי אשכנזי זה, עפים על זה. עפים על זה. אני אומרת לך, א', הייתי מסתובבת איתו, כאילו, תקשיבי טוב, כאילו, קודם כל, עזבי את זה שהוא שומר עליי, שאף אחד לא יקרב אליי, כמו המזרחי הכי, את יודעת, וכאילו, נגיד, אם הייתה מגיעה, הוא מכיר הרי מלא, והם באות ישר לשולחן שלנו וזה, מזיז אותם, כאילו, זאת לא, כאילו, ואני אומרת לו, שאף אחד לא תקרב פה, כאילו, מזיז אותם, מת על זה שאני, כאילו, הוא מת על זה שאם אני לא מתייחסת, אז הוא עושה לי, אל תהי לי כמו אשכנזיות, אם אני רוצה אשכנזיה, אני אלך איתה, אני רציתי אותך. כאילו, כך, את לא מבינה, אותו ערב שהוא אמר לי, זה היינו איך קוראים למקום? בבוטלג, איפה שהיא עובדת, זה היה יום חמישי, והיינו שם, ואז כאילו היה משהו, ואז עניתי לו על זה בקרירות, תפס אותי ככה, הוא עושה לי באוזן, תקשיבי לי טוב, אם הייתי רוצה אשכנזיה, הייתי איתה, אני רוצה אותך. כאילו, בגלל שהוא עושה לי, אל תעני לי כמו אשכנזיה. ככה הוא אמר לי, ככה. כאילו, תקשיבי, אני יודעת מה אני אומרת, אין מישהו שלא אף על זה, סבבה? את צחק לי אותה, בסדר? אני גם לא קנאית, עד שמישהי גורמת לי, כאילו, את יודעת, באמת, אני מסתובבת במקומות של הרבה צעירות, ובנות ה-20, ואני מכירה בחורות יפהפיות, ואני עפה על זה, ובואו, כל היפות לידי, כאילו, בואו, רק תהיו לידי, מכירה לחברים שלי את כל הבנס, כולם יודעים שהם רוצים יפות זה לידי, אין לי שום בעיה עם זה. מה, אני נראית לך, מה אתה מאיים עליי? במי? בג'ודי. די, כאילו, תתקדם, בוא תתקדם, אדון, כאילו, על זה אתה עושה לי סצנה? באמת. אז קינאתי, נגיד, וזה הופרח ללא יודעת מה, ומה? אז מה? תהנה מזה.